אהלן, אנחנו נפגשים כמדי יום שישי לתקשור השבועי של תואר. מי שלא מכיר, אני שחר, תואר עם קבוצת הישויות שאני מתקשר, ובדקות הקרובות הם יעבירו מסר שחשוב להם להעביר בנקודת הזמן הזו, נקודת מבט מסוימת על משהו, נושא מסוים שהם בוחרים. אני אף פעם לא יודע מראש על מה התקשור עומד להיות. אז כמוכם, בשבילי זה גם הזדמנות ללמוד, ולמי שתוהה, כן, אני נמצא בתוך הגוף, אני מתקשר מתוך מדיטציה, כך שאני ער למה שנאמר, והאחריות שלי היא לאפשר את התקשורת הזו עם מינימום מעורבות והתערבות. אז עכשיו מספר שניות של מדיטציה, אבל רגע לפני זה בעצם, אני רוצה לספר למי שמכם שרוצה ללמוד לתקשר, בראשון לשביעי אני פותח סדנה שתתקיים כל יום ראשון בערב אצלי בבית, בתל אביב, למשך 16 שבועות, 16 מפגשים. סדנה שנקראת חיבור מחדש. תקשור גם עם העולם שבפנים וגם עם העולמות הנסתרים. אז אם זה מדבר לכם או מסקרן אתכם, יש לינק בתגובות, אתם מוזמנים לקבל מידע. ולרשם, אם אתם באמת באמת רוצים להתחבר מחדש. זהו, עכשיו תואר. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף, בדרך זו, באמצעי זה, לומר מספר מילים, ביחס למי שאתם כעת, ביחס למי שאתם הופכים להיות. אנו מבקשים לדבר על כך, שאתם נמצאים במידה כזו או אחרת של תהליך של שינוי, וכמו כל תהליך שינוי, זהו תהליך של פרידה. והמשמעות של האמת הפשוטה הזו היא שאתם פעמים רבות עשויים להרגיש כואבים או עצובים כאשר אתם מגשימים חלומות, כאשר דברים קורים כפי שאתם רוצים, כאשר אתם מרגישים שהרצונות שלכם סוף סוף מתממשים. דווקא אז כאב, עצב עשויים להופיע, אתם עשויים להרגיש מרוקנים, אתם עשויים אפילו להיסגר ולהתכווץ באופן שהוא לא הגיוני על פניו. על פניו, משום שאתם כבני אדם מתורגלים לראות רק חלק מהתמונה. אתם רגילים לראות את ההישג, את ההגשמה או את היעד או את ההצלחה ולהתמקד בזה. וכאשר אתם יוצרים זאת והדבר מתממש, אז אתם מצפים להרגיש בהתאם. ואתם פעמים רבות מתעלמים מהעובדה שכל שינוי יש בו מן הפרידה. ופרידה עשויה להיות בצורה כזו או אחרת כואבת או עצובה. היא עשויה לעלות רגשות שמאפיינים תהליכי פרידה. וזה עשוי לקרות בהחלט אם אתם בחרתם בפרידה, אם בחרתם בשינוי גם אז. העובדה שאתם מתורגלים שלא להתייחס להיבט זה, משפיעה בצורות שונות. לא רק בכך שאתם מופתעים מרגשות שונים שעולים בניגוד למה שאתם מצפים, זה גם משפיע על העובדה שלא פעם תהליכי השינוי שלכם והמימוש שלכם הופכים להיות יותר קשים ומורכבים ממה שציפיתם. אתם מצפים למציאות להיות דבר מה אחד, וכאשר אתם מתעלמים מההיבט של השינוי שעליכם לעבור, התהליכים עשויים להיות יותר ארוכים ומורכבים. אתם בטוחים שאתם רוצים ואינכם לוקחים בחשבון שיש חלק בכם שגם אם הוא רוצה בשינוי הוא עליו להיפרד ממה שהיה, וגם אם הדבר לא היה טוב עבורכם או אינו נכון יותר למי שאתם כעת. זה התאים לזמן מה, זה הייתה המציאות לזמן מה, ועל כך יש מקום לתת לפרידה להיות. כדאי לקחת זאת בחשבון. זה עשוי לכאורה להאט את תהליכי הריפוי והשינוי שלכם, אבל בפועל זה יעשה אותם יותר מהירים, משום שבדרך הזו אתם יכולים להשתנות באמת. זה מה שיכול לקרות. אז הסכימו
להשתנות בקצב שלכם, אפשרו לעצמכם להיפרד. ואם ברגע לא מתוכנן או לא הגיוני לכאורה, עולים רגשות שקשורים בפרידה, גם אם אתם באמצע מסיבה של הגשמה עצמית, אז אפשרו לעצמכם להרגיש כפי שאתם. אלו הם הדברים שלנו לפעם זו. שמחנו? אם כך שלום. זה היה קצר ומדוקדק, מדויק. יש כל הזמן חשבתי על הרדיו שסייבתי לשדר בו שבוע שעבר, וכתבתי סביב זה בפוסטים שזה עצוב בשבילי, והיו לי הרבה תגובות שנחמו אותי, כי התגובה האוטומטית הייתה שאם אני עצוב על הפרידה, זה סימן שזה לא משהו שממש רציתי אותו. ואני סוג של אולי קורבן של הפרידה, אבל הפרידה הייתה מהיוזמה שלי, כי הרגשתי שאני צריך להמשיך הלאה להתפנות לדברים אחרים. זה עדיין היה עצוב, זה עדיין היה כיף. זה עדיין היה עצוב. וזה לפעמים דרך אגב קורה גם בדברים שאנחנו לא עצובים להיפרד מהם בעיקרון. ממחסור כלכלי, מרווקות ממושכת, אפילו לפעמים ממחלה שליוותה אותנו לזמן רב. הפרידה עשויה להיות עצובה. אז אם אתם מרגישים ככה, אתם לא משוגעים, אתם בסך הכל בני אדם, כמוני, הכל בסדר. רק צריך לתת לעצמנו לעבור דרך הרגשות האלה, זה הכל. זה להפעם, שמחתי, תודה שצפיתם, אנחנו ניפגש בהמשך הדרך. ביי ביי.